נה נה נה. אדם בתוך עצמו הוא גר, בתוך עצמו הוא גר. לפעמים עצוב אמר הוא, לפעמים הוא שר, לפעמים פותח דלת לקבל מכה. אבל לרוב אדם בתוך עצמו נסגר. אדם בתוך עצמו הוא גר, בתוך עצמו הוא גר. או באיזו עיר סוערת, או באיזה כפר. לפעמים סופה עוברת, וביתו נשבר. אבל לרוב אדם גם לעצמו הוא זר. שבאת, בלעדייך ריק הבית והלילה קר, אז אני שומר עליי כמה שאפשר. ועם כל זאת האם אמצא אותך מחר. אדם קרוב אצל עצמו, אדם בתוך עצמו הוא גר. כן, אדם בתוך עצמו הוא גר, בתוך עצמו הוא גר. לפעמים עצוב אומר הוא, לפעמים הוא שר, לפעמים פותח דלת לקבל מכה. אבל לרוב אדם בתוך עצמו נסגר. ואת כמה טוב שבאת, בלעדייך ריק הבית והלילה קר, אז אני שומר עליי כמה שאפשר. ועם כל זאת האם אמצא אותך מחר. אצל עצמו, אדם בתוך עצמו הוא גר. אדם בתוך עצמו הוא גר, בתוך עצמו הוא גר. לפעמים עצוב אומר הוא, לפעמים הוא שר, לפעמים פותח דלת לקבל מכה. אבל לרוב אדם בתוך עצמו נסגר.